טלפתיה. מיינקראפט טלפתיה, כן. יופי. פאק. מה אתה עושה? פה. שים גם לא. לא נראה לי שיש כל כך כיוון. יש לי. יאללה זה. אוי. איתי, ראיתי. אז מה, תעשי גם ככה. מה הקשר? אני כאן לא חשבתי על זה. יש לי. טוב, מה הקשר ביניהם? אני יודע, יש לי כבר קשר אחד. נו, זה משהו. נראה לי שאני יודע למה אנחנו חושבים. לא, 2, 1. היי. מה אנשן בבריז? אנשן בבריז! מה? וואי, שלך הרבה יותר טוב, כן. 3, 4. תאווה, מת. מה? לא. זה שחור, זה נדרייט. פלוס משהו שזוהר זה. מה? עכשיו פשוט ראיתי שם תחת. כן. טוב, באמת יש רק אחד ככה. רגע, בוא נשמע את זה. 3. אז זה נדרייט וזהו. הנה, מה? 3, 2, 1. יש! יאו!